הוא השוטר מספר אחת. הוא שר ביטחון הפנים הטוב ביותר בתולדות המדינה, וביחד הם מתים כבר 20 שנה. במקומם, הנה אלשיך וארדן. זהו, רוני. סוף סוף סיימנו למתוח חוטים אדומים בין כל התמונות האלה. יופי. עכשיו כל הקייס ברור לי. אנחנו מחפשים חוט אדום שמתרוצץ חופשי ומחבר בין תמונות. לא, רוני. אנחנו מנסים להבין איך להזזל עומר אדם מצליח למכור עשרות אלפי כרטיסים בשעה. אולי כי אנשים אוהבים את המוזיקה שלו וגם את הפרסונה הצנועה והסופר לייקבול שהוא מציג? אך, אתה סתמים. עגל נאיבי. פינגווין שהוא גם שוטר מטומטם. זה לא רק זה. משהו פה מריח בריח שמסריח מסירחון, רוני. טוב, אז סיימנו להיום. אני חייב לזוז להופעה של עומר אדם. מה? זה מושלם, רוני. נגיע לשם, נמצא את הקלעים, נתגנב מאחוריהם ונתפוס אותו. לשיחה. האמת שאני תכננתי ללכת עם אשתי להופעה, יש לנו יום נשואים. נו באמת, מה יותר חשוב לך? השמישואיד הזה שלך? לשמישתך הזאת? שיש מאוהבת בך? או החשדות הרופפים שלי כלפי עומר אדם? האמת שאתה מציג את זה עם כל השמועים האלה לפני הדברים שאמורים להיות חשובים לי? מה אכפת לי בכלל משמישתי המפגרת הזאת? מהר, אל אצטדיון סמי עופר על שם סמי עופר. עבודה טובה, רוני. שלום, אנחנו רוצים... מצטער, לא יכול לתת לכם להיכנס. עומר, לא מוכן עדיין. לא מוכן? רגע, רגע, גילד, תרשה לי. יו, מי זה שם? אודי קגן? זה שעשה צחוק מכל קהילת המאבטחים? מה? שנים אני מת להיכנס בו. חכו פה. רוני, זה היה מרהיב, רוני. איך ידעת שזה יעבוד? אני יודע איך מאבטח חושב. הייתי פעם מאבטח מתקנים, בלונה פארק. צוות ספינת פיראט עם כבוד. כמה אנשים טובים איבדנו לגלים. לא, מה אתם עושים? עומר לא מוכן! הוא לא מוכן! אז עד הבוקר, עד הבוקר, לרקוד איתך, לאהוב אותך, בלי סטופר, עד הסוף איתך זה לתמיד. אוי אוי אוי. שיט, פאק, פאקינג, פאק דודל, שיטי, פאקטי, פאק, שיטינג, אס פאק, פאקינג, שיטר, פאקר, קרים פאי. אני לא מאמין. אוי, לא, תפסתם אותי. עומר אדם? אתה בעצם... עומר רובוט? כן, חשבתי ששם המשפחה אדם ישתה בכם, אבל אתם כנראה חכמים מדי. בכל אופן, איחרתם, הכרטיסים כבר נמכרו. אפעל רצף צחוק, אבל איך אתה עושה את זה? איך אתה גורם לכל המדינה לאהוב אותך? אני ניסוי של הטכניון שיצא משליטה. הורכבתי מ-DNA של כל הזמרים הגדולים, צוהר ארגוב. אייל, גולן, שלמה, ארצי ודין, דין אביב. חי ספמך, רוני! זה מסביר איך השירים שלו עובדים על כולם. הם מכניים, נוסחתיים וחסרי רגש לחלוטין. ובגלל זה הוא גם... ממעט להופיע בתקשורת, נכון. אני מבלה את רוב זמני בבית מחובר למתן. עם התה והלימון והשבבים הישנים. כן, יש בי גם קצת זרע של אריק איינשטיין. רגע, רגע, אז אם אתה רובוט ואשתי אוהבת אותך, ואשתי גם אוהבת אותי, זה אומר ש... גם אני חיית רובוט? לא, רוני, ממש לא. אין בזה שום... בליפ בליפ, רובוט אומר, בלופ בלופ. רוני, מספיק עם זה, אתה לא רובוט... בליפ בליפ, בלופ בלופ, בליפ בליפ, בליפ בליפ, גילד, תראה, אני רובוט קופ, בליפ בליפ, בליפ, גילד.